טרור המפגעים הבודדים, כמו שדיברנו עליו מקודם. ליאור אקרמן, לשעבר סגן ראש אגף בשירות, שלום לך, משה פייגלין, לשעבר חבר כנסת, והיום ראש תנועת זהות, נכון? אז בוא נשים את הדברים בתוך המסגרת. אתמול היה פיגוע בצומת שילה בשעות הבוקר, שני חיילים נפצעו, אחד מהם נפצע קשה, החייל השני הצליח לקום והשתלט על המחבל ובעצם הצליח להרוג אותו. בוא נראה כמה דברים שהחייל הזה אמר אתמול. ידעתי שמדובר במחבל, ראיתי את הסכין, דקר גם אותי, שמעתי את הצעקות, שמעתי צעקות של חברים שלי מתוך הרכב, והבנתי שצריך להרוג את המחבל. אני, בזמן שהייתי לרצפה, קמתי, טיפלתי את הנשק, כיוונתי אליו, יריתי בו והרגתי אותו. אחד מהחברים שלי יצא ספוג בדם מהרכב, עצרתי לו את הדימום מהצוואר, תוך כדי שאנחנו מזעיקים כוחות של מד"א וכוחות שלנו, של הצבא. משה פייגלין, יש לנו עוד דקה למבזק, אבל אני רוצה לשאול אותך לפני שמתחילים, אפשר בכלל לקחת, הרי זו תופעה שאנחנו רואים לאורך זמן, את אינטיפאדת אל-אקצא הצלחנו לייצר איזה משהו, איזה תהליך. פה אפשר לעשות משהו? תגיד לי, הוא מחבל או לוחם חופש? הוא, אתה יודע, זה אמר הנרי ג'קסון שזה בעיני המתבונן, אנחנו בהחלט מסתכלים עליו כמחבל. אבל הרי כמעט מאז מלחמת ששת הימים אתה טוען שזאת ארצו, לא ארצך. אתה טוען שהוא לוחם חופש. אז איך אתה רוצה שהוא לא יילחם עבור חופש? מי זה אתה? חופש? ממשלת ישראל? אתה, עם ישראל, מדינת ישראל, ממשלת ישראל לדורותיה. אני לא חושבת שתוכל למצוא פה מישהו שיחשוב שמי שדוקר חייל הוא לוחם חופש ולא מחבל. אבל השאלה שנשאלה כאן היא מה הדרייב שלו, מה מניע אותו. הוא מרגיש שהוא לוחם ואתה חופש. ואתה חושב שאפשר להתעסק עם הדרייב הזה. ואתה נותן את כל הסיבות לחשוב כך. אז בוא נעצור רגע, נעבור למבזק ואנחנו חוזרים אליך, משה פייגלין. אתה מדבר על, דיברת לפני כן על עניין התפיסה ומה אנחנו משדרים לפלסטינים, אבל בסוף בסוף בא לך אותו פלח לצורך העניין שמתעורר בבוקר, הוא מלא בשנאה, לא באמת מעניין אותו התפיסות, לא של האליטה הישראלית ולא של האליטה הפלסטינית, הוא קם בבוקר, הוא רוצה לפגע. זה ממש, לדעתי זה לא כך, זה לא איזשהו, דווקא מהפלחים נדמה לי שאנחנו לא כל כך סובלים, אנחנו סובלים יותר מהדור שנולד כבר אחרי מלחמת ששת הימים, אולי גם אחרי מלחמת יום כיפור, אל תוך מציאות של כיבוש, כשהישראלים משכנעים אותו כל הזמן, שזאת ארצו ולא ארצם, וזה לא משנה עד כמה נהיה נחמדים ומוסריים, ואני חושב שאנחנו כן הצבא הכי מוסרי בעולם, אפרופו מה שאמר הפצ"ר לאחרונה, זה ממש לא משנה, אנחנו כובשים. גם הליבה שלהם, גם לטעמם וגם לטעמנו. את המצב הבלתי מוסרי הזה צריך להסתיים, וכל עוד הוא יימשך, אתה אף פעם לא תוכל לדעת מתי מתעורר בחור אינטליגנטי, לא פלח, בחור אינטליגנטי בבוקר מחליט ללחום עבור עמו ולדקור חייל. עכשיו, אנחנו ניסינו את הסיפור הזה להפסיק את מצב הכיבוש, להפסיק במשך למעלה מ-40 בשנה על ידי הרעיון של חלוקת הארץ. קינינו את לב ארצנו. לא, 20 שנה, אנחנו אם אתה הולך להסכמי אוסלו, אבל נשים רגע, גם אם הולכים לשיטה שלך וגם אם לשיטה של החלוקה, בסופו של דבר אנחנו לא הגענו לשום מקום. ואנחנו שם ויש מפגעים מתאבדים. איך אתה עוצר את זה עכשיו? מתי הלכנו עם השיטה שלי? מאז מלחמת ששת הימים אנחנו מכנים את לב ליבה של ארצנו הקדושה שטחים, טריטוריז, גדה מערבית. רק מילה אחת לא אמרנו, זאת ארצנו. יש, נשים את האידיאולוגיה בצד, לא, יש... לא, האידיאולוגיה היא המקור לא, לטרור, אני חוסר אני האידיאולוגיה. אני מקבל את מה שאתה אומר, אני מקבל את מה שאתה אומר, כי אני לא, לא רואה... לא, רק אומר, אפשר לשים את זה בצד, זאת הסיבה הביטחונית. אני מדבר על ריאל פוליטיק, זה כנראה לא יקרה מחר בבוקר, גם פיגול, לא בממשלה שאתה... אז הפיגול יימשך. ממשלת ליכוד שאתה היית חלק ממנה. אז זה יימשך, שלא יהיה ספק. אז אפי, סליחה שאני מתפרץ, אני לא נותן לך להתחיל את השאלה הבאה. שטח או האזור שבתוכו הפתרון נמצא הוא לא השטח המקצועי הביטחוני שאני מאוד מעריך, הוא השטח המוסרי. אבל כן עשינו את זה באינטיפאדת אל-אקצא, הצלחנו לדכא את אינטיפאדת המתאבדים, ולכן השאלה, אנחנו לא רואים היום, לכן השאלה אם כן אפשר לעשות משהו. לסיום, משפט אחרון, אני לא, אתה רואה איזה תהליך שמייצר, או לשיטתך או לשיטת השמאל בישראל, תהליך שמשנה את הדינמיקה שקיימת בשטח? בוודאי, בוודאי. התשתית לטרור הוא אובדן הצדק. העברנו את הצדק לצד השני, ואז צדק משולב בפנאטיות דתית, אם תרצה, ובעוד כמה גורמים, אין ספק, אבל היסוד הוא אובדן הצדק. אם הוא יחש, תשמע, אלו בעלי הבית,
מאפשרים לי לחיות עם כל זכויות האדם שלי, הכל בסדר, אז לא היה לך... ריאל פוליטיק, זה יכול לקרות? בוודאי שזה יכול לקרות. כל שצריך לעשות הוא להחיל את הריבונות הישראלית בצורה אמיתית, לעשות ברמלה מה שעשינו ביפו. יפו הייתה בדיוק כמו רמלה ב-48, לא דוקרים כל שני וחמישי ביפו, למרות שגם שם משהו מתעורר בגלל מה שאותרנו שם ביהודה ושומרון. זה הסיפור, וצריך להבין שכל שאר הדרכים נוסו. וכל הפתרונות האחרים של חלוקת הארץ משוחזרים עד לעייפה ולא יעבדו. צריך לחזור אל תשתית הצדק, כי זו ארצנו. טוב.